אוקיי, כלים ואורות והשתוקקות. אנחנו למדנו על הרצון לקבל, שהוא בעצם החומר של הבריאה. אנחנו למדנו שיש לנו בעצם את היכולת לפעול בבית צורות. האם אנחנו פועלים בקבלה או בהשפעה. יש לדעת דבר נוסף שנקרא כלי. כלי הוא בעצם אותו כוח רוחני בנפש שלנו, שיש בו את היכולת לתפוס את האור האלוהי, ולהפיק ממנו בעצם את אותה הנאה שהיא בעצם הטבת הבורא. עכשיו יש לדעת כי הכלי הוא הכוח המכיל בתוכו ואוגר בתוכו את האור, בדיוק כשם שקנקן אוגר מים, והאור הוא הנכנס וממלא את הכלי, כאשר האור משוייך ומיוחס אליו יתברך, והכלי מיוחס לנברא עצמו. החיבור בין הכלי לאור זה מה שאנחנו מכנים בתורה בשם נפש רוח נשמה חיה יחידה, שזה בעצם נר נחי, כאשר כל אחת מהם זה בעצם רמות שונות של תפיסה ותודעה של האור בכלי. עוד פעם, יש לנו את הכלי שמיוחס לנברא, שהוא בעצם הרצון לקבל. זאת אומרת, מהו הכלי? הרצון לקבל, החומר של הבריאה. זאת אומרת, בהכל יש כלים. בני אדם, ביהודים, בגויים, בחיות, בצמחים, בחפצים דוממים, בהכל יש כלים. הכל זה כלים, המון כלים. הכלים תפקידם לתפוס את האור. האור הוא בעצם מיוחס אליו יתברך. כאשר האור מתקבל בכלי, נוצר מגע ביניהם, יש תחושה של הנאה לנברא. הנאה יכולה להתפרש כהנאה ממשית של שמחה ורגשות חיוביים, וגם כחיות באופן כללי. כשהצמח עכשיו גודל, יש בו חיות, הוא לא מת. זה נקרא הנאה. כשאני עכשיו נושם, זה הנאה. יש הנאה, כמו שאנחנו רואים, פסיבית, שאני לא באמת מרגיש אותה. שזה מחזור הדם, שזה הפעימות הלב, שזה פעילות המוח, שזה האיברים שלי שזזים, הכבד, הכליות, הכל פועל בצורה פסיבית. אני לא באמת מרגיש, אני לכאורה לא נהנה, אבל הגוף הוא הנהנה, כי הגוף מתקיים מכך. זאת אומרת, זה הנאה שהיא אינה מורגשת. יש הנאות יותר מורגשות, כמו הנאה של שמחה, של אהבה וכו', של תענוג, של עושר. זאת אומרת, יש שינוי וסוגים של הנאות. אז זה בעצם ההבדל בין הרמות השונות שנקראות נר נחי. נפש, זה הרמה הנמוכה ביותר. דהיינו, מה הכוונה הנמוכה ביותר? זאת אומרת שההרגש של הנברא הוא ברמה הירודה ביותר. רמה גבוהה יותר היא רמת הרוח, שם תפיסת האור בכלי בצורה יותר איכותית בתודעה גבוהה יותר. נשמה זה כבר תודעה גבוהה יותר, חיה גבוהה יותר, ויחידה זה התודעה הגבוהה ביותר. זאת אומרת, נר נחי זה בעצם רמות תודעה שונות של תפיסת האור בכלי ביחס לנברא. האור הוא תמיד אחד, הוא לא משתנה, וזה צריך לזכור לאורך כל החוכמה. האור לא משתנה. האור מיוחס אליו יתברך, הוא הקרוי יש מיש. הקדוש ברוך הוא תופס את המציאות של האור האלוקי, שזה ההשפעה, מוריד אותה כלפי הנבראים. הנבראים בכלים שלהם מקבלים את אותו אור. החיבור, שימו לב, החיבור בין האור לכלי הוא הקרוי בשם נפש רוח נשמה חיה יחידה. לא אור לבד ולא כלי לבד. אם היינו אומרים שהאור שנכנס באדם הוא הנר נחי, חס ושלום, היינו אומרים שאין שינויים כך. אז מה ההבדל בין יהודה לבין איתמר, לבין מוחמד, לבין אבן? מה ההבדל? הרי בכולם יש את האור האלוקי, ובאור האלוקי אין שינוי. הרי הקדוש ברוך הוא אחד באחדות פשוטה, והוציא את האור, יש מיש. זאת אומרת, אין שינוי חס ושלום באור. אז אם נאמר שכולם פשוט מוכלים באור, שהוא אותם נשמה שבעצם נמצאת בנו, אז אנחנו בעצם מגיעים לכפירה חס ושלום. כי אנחנו אומרים שיש שינוי ויש דרגות ומדרגות באור. לכן יש לדעת שלא כמו שהגויים חושבים שהגוף הוא איזושהי בובה שנכנס באיזשהו אור וממלא והוא הנשמה, בעצם לא כך תופס את היהדות. הקבלה גורסת שיטה שונה ואומרת שהמציאות של הרצון לקבל, כאשר האור האלוהי מתחבר בה, זה יוצר את המציאות של ה' דרגות תודעה שונות הנקראות נר נחי. אצל כל אדם זה בא לידי ביטוי על ידי רצונות שונים, וזה המבדיל בין אדם לאדם. זאת אומרת, הכלים שלי כאשר הם תופסים את האור באים לידי ממשות בצורה מסוימת שהיא שונה מהכלים שמקבלים את האור אצל איתמר. שם הממשות באה לידי ביטוי בצורה אחרת. הרצונות שלו שונים, התודעה שלו שונה, וזה מה מבדיל בין אדם לאדם, וזה הקרוי בשם נשמה באופן כללי. אז זה בעצם
תפיסת האור בכלי, זה הקרוי בשם נר נחי. נפש, רוח, נשמה, חיי יחידה. כאשר מה מפריד בין נפש, רוח, נשמה, חיי יחידה? בסך הכל דרגות שונות של תודעה. כמה הנברא תופס ומפיק הנאה ותענוג מהאור שהתקבל בו. ככל שהוא יותר תופס ומפיק הנאה בצורה יותר איכותית וגבוהה, נחשב הדבר שיש בו רמה גבוהה יותר של בנר נחי בעצם. זה באופן כללי לפני שניכנס לעומק הדברים. אז למדנו אם כן מהו כלי, מהו אור, השילוב ביניהם יוצר מציאות של נר נחי. דבר אחרון שיש לדעת זה המושג שנקרא השתוקקות. השתוקקות היא בעצם המציאות שבה הנברא קיבל אור בכלים שבו, האור הסתלק, יש זיכרון שנותר בכלי על האור שהיה בו, והכלי משתוקק אחר האור, זה נקרא השתוקקות. דוגמה, אני מאוד אוהב שווארמה. אני אוהב שווארמה עם לאפה, עם אמבה מלמעלה, ברוך השם. אנחנו אוהבים, זה טעים. כאשר אני עכשיו רוצה לאפה שווארמה, אני משתוקק אחר השווארמה. האם השווארמה מצויה אצלי עכשיו? האם האור השווארמה, לצורך העניין התענוג, מצוי אצלי עכשיו? התשובה היא לא. אני רק מדמיין את זה. היא לא תפוסה אצלי כרגע בכלים. רק כאשר אני יונח מולי מנת שווארמה ואני אוכל אותה, אז התענוג והאור האלוקי שנמצוי במנת השווארמה יתפשט בכלים שבי, במקרה הזה בכלים של הרעב, וימלא אותם, ועל ידי כך בעצם גם אני אסבע, כי הכלי יתמלא באור, וגם אני ארגיש את הרגשת התענוג כאשר קיבלתי את האור שהשתוקקתי אליו. זה נקרא השתוקקות. אם כן,